אהלן חברים, שלום וברוכים הבאים לסדרת הסרטונים של טיסן הקריות. אני בני, היום אני אדבר איתכם על מכוניות של ארמה, ואנחנו ממשיכים בסקירה של המכוניות שנת 2019, דגמי V4 של חברת ארמה. טיסן הקריות הוא יבואן של מוצרי ארמה בישראל. כל החלקים, כל המוצרים, כל השדרוגים, הכל כאן. היום אני רוצה לדבר איתכם על הטליון V4. הטליון זה מכונית שהיא טרגי, היא לא גבוהה כמו המונסטר, היא לא נמוכה כמו בגי, היא באמצע. אז בואו נפתח את הקופסה ואני אראה לכם. בדגם הזה של... יש מדבקה. בדגם של 2019, בדגם V4, יש טיפה שדרוגים. אני אראה לכם את זה, אנחנו גם נראה לכם את המכונית וגם אנחנו נקרב את המצלמה. נראה לכם גם איזה שינויים עשו לעומת הדגמים הקודמים. טוב חברים, אז זה הדגם V4. הדגם הזה, המכונית הזאת היא מאוד מהירה, היא יכולה להגיע למהירות של מעל 70-80 קמ"ש, תלוי בסוללות שאתם שמים ותלוי בגלגלי שיניים, אבל חבר'ה, שימו לב איזה יופי החופה הזאת נראית. עדיין צבע אדום כמו הדגמים הקודמים, קצת שדרוגים. אנחנו אחר כך נפתח את החופה ונראה לכם את כל השינויים שעשו, שינו גם טיפה שדרוגו את השלטים. אז בואו ניקח את המצלמה, נקרב, נרים את החופה ונראה לכם מה יש לנו כאן בפנים. טוב חברים, אז אחרי שקירבנו את המצלמה, בואו נוריד את החופה. חבר'ה, שימו לב איזה חופה יפה, צביעה ממש מגניבה, אתם רואים את כל הפרטים פה, תסתכלו את כל הצבעים פה שזה נעשה, גם כסוף, גם ורוד, ממש מגניב. אוקיי, וכמובן כמו בכל הדגמים של ארמה, יש לנו פה תפסניות של לשמור על הקליפסים שלא הלכו לאיבוד. טוב, אז כמו בכל המכוניות של 1-8 של ארמה, אז ככה, יש לנו פה מנוע ברשלס ובקר. הדגמים הם אותם דגמים, לא השתנו מהדגם הקודם. המנוע הוא 2050 KV והבקר הוא BLX185. סרבו 15 קילו, מטל גיר, גלגל שיניים מתכת, סרבו דיגיטלי. ככה, מה שאתם יכולים לראות ישר, אתם רואים פה שהוסיפו כאן את המוט האדום הזה, זה מקשיח את השלדה שהיא לא תתקפל פנימה, למרות שזה היה מאוד מאוד חזק גם בדגמים הקודמים, הוסיפו את זה כאן, זה שדרוג. שימו לב, מה שעשו כאן, שינו פה את המחברים למחברי EC5, המחברים האלה יכולים לעבוד עם המחברי EC5 הכחולים הרגילים הסטנדרטיים, פה הם כתומים כי זה פשוט מחבר שהוא טיפה יותר חכם, אבל הכחולים יעבדו לכם מעולה. כמו שאתם מכירים כבר בכל המכוניות של ארמה, אז המכוניות הן מאוד מאוד מסיביות. יש לנו קודם כל דיפרנציאל מרכזי, יש לנו גם ציריות, בכל המכוניות ציריות, כל הדריישפטים שהם יושבים כאן בפנים, שנייה נראה לכם את זה כאן, פה בפנים, הכל עשוי ממתכת, גם הציריות כאן, אתם רואים, עשוי ממתכת, שימו לב, הכל ממוסף כדורי, גולות מאוד מאוד גדולות, הכל מסיבי, השלדה עשויה ממתכת, הגלגל שיניים של המנוע עשוי פלדה, גם הגלגל שיניים של הגיר עשוי מפלדה. שינו פה, אני חושב, שדרגו פה טיפה את העיצוב של, סליחה, אני אראה לכם, את העיצוב של הספוילר, של הכנף האחורית. עיצוב מאוד מאוד מיוחד, המכונית הזאת יכולה להגיע למהירות של מעל 100 קמ"ש, תלוי עם איזה סוללות אתם משתמשים. מומלץ להשתמש בארבעה תאים למכוניות האלה מעל 5,000, מעל 6,000 מיליאמפר. עכשיו, אתם יכולים גם לשים לאוטו זה 6 תאים, אבל אז האוטו זה כבר הופך להיות רקטה. לא מומלץ למי שיהיה לו ניסיון, 6 תאים רק אם אתם ממש רוצים להגיע לקרוע את האוטו הזה ולהביא אותה לקצה. מה עוד יש לנו כאן מיוחד? שדרגו פה כאן, שזה ממש מגניב, הוסיפו פה את המגני בוץ האלה בשביל לשמור על כל שכל האפר וכל האבנים הקטנות לא יופיעו ישירות לתוך האוטו, למרות שעדיין זה מתלכלך, צריך לנקות את זה מדי פעם, לתחזק את האוטו. האזור של המנוע פה טיפה עבר שינוי, אתם רואים כאן, כל התושבת של המנוע עשויה בצורה יותר פשוטה, יש פה שני ברגים שמחזיקים את המנוע, משחררים פה את שני הברגים ואפשר להזיז קדימה לצדדים את המנוע בשביל לכוון את המרווח בין הגלגלי שיניים. זה חדש, זה נוח לעבוד, זה ממש פשוט.
בדגמים הקודמים היה צריך פשוט לפרק מלא ברגים עד שמגיעים, פה מפרקים שני ברגים, המנוע יוצא החוצה, מחליפים גלגל שיניים, מחזירים שני ברגים, פיקס, הכל עובד. אתם רואים, בולמים ממתכת, מאוד מאוד מסיביים. שימו לב למהלך מאוד קשיחים. טוב, אז כפי שאתם רואים גם, הרכב הזה, המכונית הזאת היא מאוד מאוד רחבה. אתם רואים, היא תופסת לי פה את כל המקום של השולחן. היא מאוד מאוד רחבה ויושבת יחסית נמוך. האוטו הזה מיועד לנסוע מאוד מהר, לנסוע בשטח, אבל מצד שני גם לנסוע מאוד מהר. בגלל זה הוא חייב להיות מאוד מאוד רחב והוא טיפה נמוך. האוטו הזה יש לו אווירות מצוינת, אבל עדיין הוא לא גבוה כמו הדגמים של המונסטר, שהם ממש ממש גבוהים, כי הוא נוסע מאוד מהר. הוא באתר של ארמה, אתם יכולים לראות שהמכונות האלה יכולות להגיע למהירות מעל 100 קמ"ש בקלות, תלוי עוד פעם איזה סוללות אתם משתמשים. אני רוצה לראות לכם עכשיו את הסוללות שאני ממליץ לכם למכונית הזאת. ליפוטק, מותג הבית של טיסן הקריות, סוללות שאנחנו משתמשים בהן כבר המון שנים. עכשיו אנחנו ממליצים לכם להשתמש באריזה שהיא אריזה קשיחה, לשמור על המכונית, לשמור על הסוללות מכל הזעזועים והמכות והאבנים הקטנות שהסוללות האלה חשופות אליהם. סוללות של 4 תאים, קצב פריקה גבוה של 40C, קיבולת של 6,000 מיליאמפר. היצרן ממליץ להשתמש במינימום של 5,000, פה יש לנו סוללה של 6,000, תיתן לנו זמן נסיעה של 20 דקות, ממש שאנחנו מאמצים את המנוע הזה לקצה. זהו, אחלה סוללה, היא גם נכנסת בדיוק, היא מותאמת, אנחנו מתאימים את הסוללות שמתאימו בדיוק למכוניות. אני רוצה להראות לכם משהו מאוד מאוד חשוב, תמיד שואלים אותי כמה זמן האוטו נוסע, כמה אפשר לנסוע. עכשיו, אי אפשר לדעת כמה זמן הסוללה הזאת מחזיקה. יש חבר'ה שנוסעים מהאוטו הזה מהר מהר ועושים תחרויות ונוסעים מהר על אספלט, ויש חבר'ה שנוסעים בשטח ואף פעם אתם לא יודעים כמה זמן הסוללה מחזיקה. בשביל זה יש לנו מד סוללות שהוא ממש נוח לתפעול. אתם לוקחים את החיבור של הבלנסר, הצ'ופצ'יק הלבן, מחברים אותו כאן לתוך הסוללה, אוקיי, ואתם יכולים לראות את המתח של הסוללה. אתם רואים עכשיו זה 12, אני פשוט לא רואה, 12 ומשהו, אוקיי, סליחה, שנייה רגע נסתכל, 15.3, הסוללה הזאת היא סוללת 4 תאים 14.8 וולט, בדרך כלל אחרי 15 וולט מומלץ כבר לא לנסוע ולהטעין אותה. אתם פשוט הולכים עם המד סוללות הזה בכיס, אחרי 10 דקות שאתם משחקים עם המכונית, אתם פשוט באים, מחברים את המד סוללות, מרימים את החופה, מחברים, רואים מה המתח של הסוללה, ולפי זה אתם יודעים כמה יש לכם עוד זמן לנסוע. לא מומלץ לנסוע פחות מ-15 וולט, כשאתם מגיעים ל-15 וולט, שזה 4 תאים, פשוט תצאו להטעין תלכו להטעין את הסוללה. אם אתם לא זוכרים, אתם יכולים לראות כלל אצבע מאוד פשוט. אם הסוללה שלנו היא 14.8 וולט, תשתדלו לא לרדת מ-14.8 וולט, ואז זה ישמור לכם על הסוללה ואתם תוכלו ליהנות איתה לזמן ארוך. אתם יכולים להשתמש גם אם אתם רוצים להביא את האוטו הזה לקצה, אפשר לשים גם סוללות של 6 תאים. האוטו יהיה טיפה יותר כבד כי הסוללה עצמה יותר כבדה, אבל מצד שני הוא ייסע הרבה הרבה יותר מהר. צריך לשים לב שהמנוע והבקר לא מתחממים, תלוי איפה אתם נוסעים, אתם צריכים לשים לב לזה. אם אתם נוסעים למשל על דשא או על משטחים שהם ריקים, אז הגלגלים כל הזמן מפרפרים והמנוע עובד כל הזמן בפול, אז צריך גם לשים לב לחום של המנוע. ככה, אני רוצה להראות לכם עוד טיפה דברים שהם חשובים שאתם תצטרכו שיהיה לכם בערכה שלכם כשאתם ככה. יש לנו פה שדרוגים מכל הסוגים של חלקי RPM, זאת חברה אמריקאית שעושה חלקים לאוטו הזה משודרגים מפלסטיק שהוא סוג של סקסוגת של פיברגלס. הפלסטיק פשוט הרבה יותר קשיח, מצד אחד הוא גמיש אבל הוא הרבה יותר חזק, הוא לא נשבר בכלל כמו פלסטיק רגיל, ומצד שני הוא לא קשיח מאוד כמו האלומיניום שהוא לא סופק את הזעזועים. אז חלקים של RPM מאוד מאוד מומלץ למכונית הזאת. יש לנו כאן מעבר של קסטל קריאיישן, זה מעברים שהם מותאמים למנועים האלה, זה רכיבים שהם לא יקרים, בקיץ במיוחד שחם, או אם אתם נוסעים למשל עם סוללות של 6 תאים, מומלץ מאוד להרכיב את זה על המנוע. אם האוטו מתחמם טיפה, אתם נוגעים בו, אתם מרגישים שהוא חם, תנו לו כמה דקות, פשוט 2-3 דקות לעבוד כשהמעבר עובד. לבקר כבר יש מעבר בבילד אין, תנו לו לעבוד עם המעבר הזה כמה דקות ואז זה יקרה לכם את המנוע. יש לנו כל הסוגים של השמנים למכוניות האלה,
שמן למסבים בשביל לשמן את ה... לתחזק את האוטו כמו שצריך לפני שאתם הולכים לנסוע, בגלגלי שיניים בין ה... של המנוע ושל הגיר, 2-3 טיפות להסיע את האוטו, לגלגל אותו, ועוד איזה 2-3 טיפות, גם אתם תשמעו באוזן שהרעש פחות חזק, וזה גם פחות יאמץ את כל המתכת. בכל המסבים לעבור על כל האוטו, לנקות אותם טוב טוב עם לחץ סביר או עם מברשת, ונגיעה של שמן. יש לנו שמנים לבולמים, אתם יכולים להקשיח או לעשות את הבולמים יותר רכים לפי מה שאתם אוהבים. יש לנו שמנים של חברת Team Associated ושמנים של TLR, שזה Team Lossy Racing. שמנים מכל הצמיגויות, גם לדיפרנציאל. גריזים למיניהם בשביל הקורן הפיניון של הדיפרנציאל, אם אתם רוצים מדי פעם לפתוח, לנקות, להחליף. ועוד משהו מאוד חשוב, דבק לברגים, לוקטייט. זה לא דבק לוקטייט שאתם מכירים שהוא חזק שנסגר ואי אפשר לפתוח אותו, זה בדיוק מותאם למכוניות האלה ולתחביב שלנו, שאתם הולכים להדק את הבורג, ואם נניח אתם צריכים לפתוח אותו, אז טיפה בכוח והדבק משתחרר. טוב, אז בואו ניקח ונשים את החופה, נרחיק את המצלמה ונסכם את כל מה ש... את כל מה שדיברתי. מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, יאללה. טוב חברים, זאת התזכירה על הטליון V4 של חברת ארמה RC, טיסן הקריות, הבית של ארמה בישראל, כל החלקים, כל השדרוגים, כל המוצרים, הכל כאן אצלנו במקום אחד. חבר'ה, חפשו אותנו ברשת החברתית, בפייסבוק, ביוטיוב, באינסטגרם, מוזמנים גם להיכנס לאתר שלנו, אתם תראו את השעות פעילות שלנו, אנחנו פתוחים 7 ימים בשבוע, אתם תוכלו לראות גם את השעות פעילות. אני בני, מקווה שנהנתם מהסקירה, תבואו לבקר אצלנו, תודה רבה.